שלום, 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 איציק, איציק מבקעת הירדן, סרט מספר 2, אנחנו בבקעה, בפניני הבקעה, המקומות היפים וההיסטוריים החשובים של בקעת הירדן וצפון ים המלח. חברים, אנחנו נמצאים באתר האשלגן הראשון שהיה בארץ ישראל. אתר האשלגן הראשון בארץ ישראל עוד נוסד שנים רבות אחורה, עוד בתקופת הסולטן אבדול חמיד, שבמאה ה-19, בתחילת המאה ה-19, היה משיט כאן את ספינתו, ועובדיו היו אוספים את האספלט הצף על פני ים המלח. לימים הבינו את הפוטנציאל הגדול בים המלח ואת תוצרתו מאשלגן, ברום ואחרים. חברה צרפתית הגיעה לפה, זכתה במכרז מול הטורקים, ולאחר מכן חברה גרמנית זכתה אף היא. לאחר השלטון האנגלי, האנגלים ניסו בכל העת למצוא חברה שתתחיל לאסוף פה אשלגן. אשלגן, חברים, הוא תוצר חשוב, מאיץ, הן במזון, הן במכונות, הן בציוד מלחמה ופצצות. אשלגן הוא התוצר הטבע החיוני והחשוב להרבה הרבה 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 דברים. אפשר לומר שבלי הזרחן המון המון מוצרים מן הטבע ומן החי לא היו להתקיים. נחזור לבריטים. הבריטים באיזשהו שלב החליטו לצאת למכרז. המכרז לא כל כך עבד ולא מצאו את החברה המתאימה שתבוא לפה לים המלח החם והקודר ויפיקו מפה אשלגן, עד שב-1926 בחור בשם משה נובומייסקי, בחורצ'יק רוסי, בריא, יהודי, מסיביר, שמע על התעניינותם של האנגלים והחליט שהוא שולח לכאן משלחת על מנת לבדוק במשך שנתיים את הפוטנציאל של איסוף אשלגן מים המלח, מהמקום הכי נמוך בעולם. היה זה הרצל שעוד בחזונו ובספרו אנט נוילנד ממש הקצה פרק שלם על נושא ים המלח, והוא כתב בפירוש במילים שלי: חייבים להפיק את התוצרים החשובים מים המלח מהמקום הכי נמוך בעולם. ואפילו מנע את המוצרים ואת התוצרים שאפשר להפיק מהם, אשלגן וברום ועוד הרבה דברים אחרים. ובאמת ב-1930 משה נובומייסקי זכה במכרז והגיע לארץ ישראל מסיביר הקרה, למקום הכי חם אפשר להגיד בעולם ולמקום הכי נמוך, וכל מה שהוא נתקל פה זה לא אחר מאשר חום, חום, חום וחום כבד, אורחות חמימות עוד יותר. הוא אוכל את מפעלו בהתחלה בצפון ים המלח, והמפעל הזה עבד, הביא לפה עובדים רבים שגרו ממש פה באזור הזה. רואים? הם גרו במבנים הראויים הללו, בלי מזגנים, בלי מעבררים, בחום הכבד, והם היו יוצאים לכאן על מנת להגיע לבריכות האידוי, כאשר היו מושלחים לפה, היו מוזרמים לפה מי המלח, והמים המתוקים הם צפים למטה, המלחים, האשלג היה יורד לקרקעית וככה יוספים אותו ומשיבים אותו חזרה לים המלח שנמצא כאן. חברים, לימים משה היקר הבין שצפון ים המלח אינו מספיק לו על מנת לייצר את כמויות האשלגן שהוא תכנן, והוא בנה על בסביבות 100,000 טון, ולכן מכאן הוא עבר עם אנשיו לסדום שנמצאת בקצה ים המלח, בקצה הדרומי של ים המלח, ושם רבותיי העובדים היו גרים במערות, כי אוהלים אי אפשר היה אפילו לחיות שם, בבטח לא בתים, החום היה כבד, הם פשוט היו קמים כל בוקר, יוצאים מהמערות לעבודה. וכדי להגיע למפעל סדום הם היו נוסעים בשיירות אנגליות עד לצפון ים המלח, מצפון ים המלח הם היו שטים בספינות עד לקטע הצפוני משך 10 ו-8 שעות. כן, כן, אתם שומעים נכון. המפעל עבד וסיפק גם לבריטים אשלגן שהיה מאוד נחוץ לתקופת המלחמה, ובכלל למדינות אחרות בחול וגם בארץ. לימים מפעל האשלגן החל לגמגם, מכיוון שהבריטים הפסיקו ללוות את השיירות, ומשה נובומייסקי כבר לא ידע מה לעשות, עד כדי כך שהוא הגיע לירדן, למלך ירדן, והציע לו מתוך מקום של
שותפות אינטרסים, להקצות שמירה והבטחה לעובדים שלו, על מנת שגם הירדנים יוכלו ליהנות מהפקת האשלגן, שהרי זה היה בשיתוף. הדבר לא צלח, כי מעל ראשו הבריטים לא אפשרו לזה לקרות, וגם הבית הלאומי הקטן שלנו, מועצה הזמנית שלנו, תרם המדינה, לא אפשרה לזה לקרות. ב-1948, לאחר מלחמת השחרור, הבריטים כמובן יצאו מפה, ואנחנו נאלצנו להסכים להסכם החלוקה הזמני, גם לאחר מלחמת השחרור, ולכן נאלצו להפסיק את מפעל האשלגן הזה. ואנשי בית הערבה שנמצאים מכאן, קו אווירי של קילומטר, שהם היו העובדים שעבדו במפעל האשלגן שהיה פה בצפון המלח, לאחר מכן הם נסעו עד לסדום, נאלצו לעזוב את בית הערבה, שעל בית הערבה יש סיפור בפני עצמו, והמפעל בסדום הושבת לכמה שנים, עד שב-1952 מפעל האשלגן הזה חזר לעבוד ביתר סדום. כמובן שהכל שקע בים המלח הזה, כמובן כל הדולרים שמדינת ישראל השקיעה במפעלים הללו, עד שהבנק הלאומי, הבנק העולמי, סליחה, השקיע כמה מיליונים טובים במפעל הזה, ומאותו רגע המפעל הזה התחיל לצאת לדרך. ב-1964 היה זה המנכ״ל הראשון, מרדכי מקלף, האלוף, הרב אלוף, מרדכי מקלף, הרמטכ״ל השני, אם אני לא טועה, של צה״ל, שאמר, אם אנחנו לא נפיק מיליון טון אשלגן, לא תהיה לנו זכות קיום. רבותיי, מאותו רגע ואילך המפעל הזה עבד ביתר סט, ואפשר אספקת אשלגן לחצי עולם, כאן מהמדינה הקטנה הזאת. ב-1996 המפעל הזה היה שייך לקבוצת אייזנברג, וקבוצת אייזנברג ב-1999 העבירה את הבעלות ומכרה אותה לקבוצת אופר, ומאז ועד היום מפעל האשלגן הזה קיים, אחד המפעלים החשובים בארץ, במזרח התיכון ובעולם. אני כבר אמרתי לכם שכל זה קרה בביקה? אני כבר אמרתי לכם שהרצל דיבר על ביקת הירדן וצומן עם המלח בספרו אנטנוילנד? מה, הרצל היה ימני, שמאלי? מה בדיוק? רבותיי, היינו פה, נהיה פה לעד. להתראות!